נמצא איתנו היום דוקטור משה ברנט. שלום משה. שלום חוקר לאומיות ישראלית ותולדות ציונות. אני צריכה להתרגל לטייטל החדש, אבל אני רוצה לומר שאתה עוסק בסוציולוגיה, בתקשורת, במדע המדינה, וזה חשוב לצורך השיחה מאוד. אני התייחסת בפוסט שלך למשהו חמור שקרה אתמול בתוך כל ההמולה של ההפגנות. אפשר בבקשה להקרין את זה על המסך? והסוף שלו יהיה סוף כמו של כל דיקטטור בהיסטוריה שלנו. כלומר? תסתכלו בוויקיפדיה, תראו איך אומרים דיקטטורים. ככה יגמור ביבי. אז גם אתה וגם אני וגם הצופים האינטליגנטים שלנו לא צריכים להסתכל באמת בוויקיפדיה. אני מבינה שהליכוד מגיש עכשיו תלונה נגדו. מדובר בסופר, גיורא חמיצר. כן, ראיתי עכשיו שבנימין נתניהו צייץ. מדובר בסופר, סופר של הרבה מאוד ספרי ילדים גם צריך לומר. זה לא ידעתי. כן, בין היתר. מה יש להגיד על זה? מה זה אלבון לאינטליגנציה? נכון, אין מה להגיב על הדברים האלה. חוץ מהעובדה שהבן אדם הזה צריך להיחקר ולהיעצר, כן? אבל אנחנו די בספק אם הדבר הזה יקרה. אתה אומר את זה כל כך בפשטות, ספק אם זה יקרה. כי פעם זה היה ברור מאוד שהניידת צריכה לחכות תוך דקה בתחתית ביתו, וזה כבר לא קורה. כי מה זה אומר בעצם? זה אומר שזה נרמול השיח, שיח האלימות. אגב, זה קרה גם ממה שאולמרט אמר. אולמרט הסית בגלוי לאלימות. שום דבר. שום דבר. ולכן אנחנו נרמלנו. אגב, אני רוצה להגיד לך, הנשיא נרמל את הדבר הזה. בכך שהוא לא יצא נגד? בדיוק, הוא עשה את זה בשתי דברים. בהצעה שלו הוא דיבר על הסכנה של מלחמת אזרחים, והוא לא אמר שום דבר כנגד האיומים במלחמת אזרחים, הוא דיבר על... והוא אמר בעצם לנו, שאם אנחנו לא נקבל את זה, אז תהיה מלחמת אזרחים. כלומר, הוא באיזשהו מקום, אנחנו נהיה אשמים במלחמת אזרחים, אם אנחנו לא נקבל את ה... זה נרמול של השיח של מלחמת אזרחים, ואנחנו... וזה מה ש... זה... תראה, השאלה שאנחנו תמיד שואלים לגבי דברים כאלה, זה כמה האנשים האלה הם מטומטמים, או רציניים ומטומטמים, כן? הבחור הזה הוא בוודאי מטומטם, כן? אבל השאלה, אם הוא, השאלה הגדולה היא אם הוא רציני, ואנחנו אף פעם לא יודעים את זה. אנחנו צריכים להניח שכן. אבל, זה לא קצת הנחה? זה לא קצת הנחה לומר הוא מטומטם? כשאתה אומר על אדם, אתה אומר, טוב, אז הוא, יש פה משהו חמור, ואני לא, גם... לא, אני לא רוצה לעשות לו הנחות. את צודקת, אני לא, אז לא... יש בעייתיות עם זה בעיניי. כן, נכון, אבל עדיין אני חושב, עדיין אני חושב שהוא מטומטם. זה נכון, ללא הנחות, כן? תראי, גם מטומטמים יכולים להיות מסוכנים. אוקיי. זה לא, אבל את צודקת שיש... אולי צריך לומר את האמירה המפורשת, דוקטור ברנט, אולי צריך כבר לומר שאנחנו תחת הפיכה של ממש? תראי, מה שקורה כאן, אני... כל החברה, המדינה והחברה, אנחנו דיברנו על דיפ סטייט, ויש כאן הרבה מאוד אלמנטים של דיפ סטייט. אנחנו שומעים כל מיני הערות שהשב"כ צריך לקחת את הדברים לידיים ולעצור את ראש הממשלה, או כל מיני דברים מהסוג הזה. אם תראים את אני רוצה רגע להתעכב, אתה אומר דיפ סטייט, וכל הזמן טעינו כנראה לחשוב שדיפ סטייט היה שמור למערכת המשפט. אתמול אנחנו רואים שהדיפ סטייט הוא גם במשק ובמנגנונים האחרים ובכל הדברים. לא, בדיוק. זה נכון, זה בדיוק מה שאני מתכוון לכתוב בפוסט החדש שלי. אנחנו היום מסונכרנים ב-100% אורנה. יש כאן יותר דיפ סטייט מאשר סטייט. זה בעצם מה שאת אומרת. כן. הדיפ סטייט הוא הפך להיות לא רק כל המנגנונים, אפילו הצבא במובן מסוים הפך להיות דיפ סטייט. ממש כן. ופקידות, כל הפקידות הופכת להיות חלק מהסיפור הזה. קשרו נגדנו. כשאת מסתכלת על זה, קשרו כנגדנו, אני קורא כנגד העם הישראלי, מה שאני קורא, כל המדינה קשרה נגדנו. אנחנו נמצאים בתחת מתקפה של המדינה, ולא רק של המדינה, של החברה עצמה, כל הגורמים, ההסתדרות, המעסיקים, כן? האקדמיה, התקשורת, מי לא נגדנו כאן? גם המדינה וגם החברה נגדנו, כן? כשיש אתמול שביתה פתאומית כזו. אנחנו יכולים לסקוף, לסקוף. סליחה? אני אומרת, הזכרת את השביתה. כן, כן, אני שומע אותך. אנחנו איחדנו, יש לנו כאן, את יודעת, כל האקדמיה מלאה, את כל הסוציאליסטים האלה שנאבקים. היום הם כולם יושבים, המעסיקים,
והפועלים, וכולם, כולם על, על הישראלים, כולם עלינו, רוכבים עלינו, כן? כולם נגדנו. וזה מראה, צריך להבין באיזה מעמסה נתניהו נמצא, ואנחנו נמצאים. כלומר, אנחנו נמצאים תחת. אני חושב שבקנה מידה עולמי זאת מתקפה חסרת תקדים פשוט. שחברה ומדינה תוקפים את העם שלה, כן? ולכן אני חושב שאנחנו צריכים לעשות קצת יותר הנחות לעצמנו על מה שאנחנו רואים בשטח, על ההפסד במרכאות. על ההפסד במרכאות, כן. אנחנו מתמודדים כאן כנגד מערכת שהיא כמעט בלתי אפשרית. אתה, זה אומר שאתה מגלה הבנה כלפי הצד שבנימין נתניהו, ראש הממשלה, נקט אתמול, בבחירה שלו להגיד, אני יוצא רגע להידברות ואני שומר את זה למושב הכנסת הבא? אני אגיד את זה ככה, אני משוכנע שזה לא יפסיק את המהומות. הם הודיעו. לגבי הצעת של נתניהו. הם אמרו בפה מלא בעצמם שהם ימשיכו. כן, זה ברור, המטרה של כל הסיפור הזה, אני אומר, חוזר ואומר את זה עוד פעם, ואני לא חושב שאני מספיק, לא רק להדיח את נתניהו ואת הממשלה, אלא להרכיב ממשלה ללא בחירות חדשה. מבינה? אגב, ליברמן אמר את זה היום בצורה ברורה. אבל הם אומרים את זה, זה כל הזמן נמצא שם, כל הזמן נמצא שם. דוקטור ברנט, לזה קוראים הפיכה. זה בדיוק מה שאני, נכון, אוקיי, על אז אני שואלת. סליחה, תודה שלימדת אותי, לא, זה בסדר גמור, אם ניססתי לפני זה, אחרי שאמר את זה, אז אני אומר, צודקת, זאת הפיכה, כן. אני לחלוטין מסכים, אני מסכים איתך, אני ממש מודה לך שעימדת אותי על מקומי. זאת אומרת, אוקיי. אנחנו עומדים בסופו של... אנחנו עומדים באמת בפני הפיכה, אנחנו עומדים בפני הפיכה, אבל גם הכוחות שהם אדירים פשוט, הכוחות הם אדירים, אי אפשר להיאבק, לא כל כך בקלות ניתן להיאבק בהם. עכשיו למהלך של נתניהו, אז אני אומר, תראי, נתניהו הוא בוודאי אדם יותר מנוסה פוליטית ממני, אני חלש מאוד בעניינים האלה, לתת עצות לפוליטיקאי במובן הזה, שמדובר כאן איך אתה מסדר את העניין הפוליטי באופן מיידי, כן? אז אני לא יודע, יכול להיות שהמעשה היה נבון, אני רק יודע דבר אחד, שהוא לא יוריד את הלחץ. או, סליחה, יכול להיות שהוא יוריד טיפה מהלחץ, אני לא יודע. אבל המטרות של המנהלים, אלה שמנהלים את הדבר הזה, אני לא יודע מה המונים, אבל אלה שמנהלים לא ינוחו ולא ישקטו עד שהם ישיגו את הדבר הזה. בהיבט הצבאי... אז לכן אני אומר, ששאלתי לגבי המהלך של נתניהו, אני חושב שאת גלנט היה חייב לפטר, היה חייב לפטר אותו. אז על המקום, לא, זה על המקום, אין שום ספק לגבי הדבר הזה. גלנט פעל, קודם כל גלנט נכשל בצורה יסודית בכל הסיפור של מה שקרה בצבא. אין מה לדבר, הנזקים כאן, תראי, הנזקים כאן הם אדירים מה שנקרא כאן. אני לא יודע אם שמעת את המונולוג של המכונאי מחיל האוויר אתמול. שמעתי ואף בכיתי. שמעת? שמעתי ודמעתי. כן, אז תשמעי, זה ההרס שנזרק כאן, תחת, ותשמעי, אני לא רוצה לשפוט את גלנט יותר מדי לחומרה, מפני שזה באמת, האירועים הם חסרי תקדים, להגיב עליהם באופן מיידי זה קצת קשה, מפני שהם באמת חסרי תקדים. אבל לא רק זה, אבל גם הצורה שהוא עשה את זה, גם הצורה שהוא עשה את הדבר הזה, הוא לא היה יכול לשרת תחת נתניהו, זה דבר שברור, ולכן היו חייבים לפטר אותו. עכשיו צריך לומר סליחה, עד הרגע הזה שבו אנחנו מקיימים את השיחה שלנו, מכתב הפיטורין עדיין לא נשלח. מה אנחנו למדים מזה? אני לא יודע. שאני יצאתי פיתה? לא, לא. ההחלטה עדיין הקיימת, לא נאמרו דברים אחרים. אני רק אומרת שהמכתב עצמו עדיין במגירה של נתניהו. אני מנסה להבין מה זה אומר. אני חושב שהמכתב הזה היה חייב להישלח, היו חייבים לפטר את גלנט, זה לא בא בחשבון שהוא נשאר אחרי הדבר הזה. לא, העניין של ההמרדה כבר הוכל קודם, אבל הסיפור של הדרך שזה בנעשה, אז אני לא יודע למה המכתב לא נשלח, ואני לא, מקווה שלא תשאלי, אני לא מגן על נתניהו, אני רק אומר שאני חושב שצריך לפטר את גלנט, זה דבר שהוא ברור. והטענות שבגלל זה שהוא פיתרו את גלנט, נחל, נוצר גל המאומות האחרון וכל הדברים האלה, יכול, תשמעי, הדברים האלה הם קיימים, הם לא קשורים לגלנט. אהוד ברק הכריז באופן ברור מה המטרה של כל הדבר הזה, ואני חושב שהוא זה שקובע את המהלכים בסופו של דבר. אבל אני רוצה להשתמש בניסיון הרב שלך בעניין הסוציולוגיה ומדע המדינה, ולשאול מה קורה לחברה שלנו. היה מאוד ברור שטייסים הם משהו שאנחנו מסתכלים ממש מלמטה, בהערכה גדולה מאוד, לפעמים בהרצה, ומרגישים מאוד בטוחים בידיים שלהם.
גם יחידות אחרות של לאט לאט השמיעו חריקות. זה קונצנזוס שאף פעם לא נסדק. אנחנו לקראת יום הזיכרון, אחר כך יום העצמאות. הרבה מאוד אנשים אומרים שהם חשים תחושה שמעולם לא חשו, אתה שותף לזה? בוודאי, אני חושב שהימים האלה יהרסו, כמעט ואין לי ספק בזה. ואת יודעת מה? מה זה אומר יהרסו? מה זאת אומרת, יהיו שם הפגנות של ההורים, אני יודע, הפגנות של אנשים, תראה, אנחנו בימי הזיכרון האלה, פחות או יותר, היינו מאוחדים סביב ימי הזיכרון האלה. אני לא חושב שזה, אבל אני חושב שיתרחש, יכול להיות שזה יתרחש גם בבתי הקברות עצמם. וואו. אני עכשיו אומר אפילו קרוב לוודאי שזה יתרחש בבתי הקברות עצמם, אבל אני לא יודע, אני חושב שכן. ותראי, האנשים כאן מתחרים, הצד השני במיוחד, מתחרה איזה קו אדום הוא עוד יכול לעבור. ואלה קווים אדומים שאפשר לעבור אותם. מנה, כמו ואת הקווים האדומים האלה גם יעברו. אבל את יודעת מה, יכול להיות שיש בזה משהו טוב, שאנחנו לפחות לא נהיה לחוצים, לא יפעילו אלינו, כאשר את עוברת את כל קו אדום, מלבד כמובן הסיפור של הרצח והאלימות, אז כן. את כבר עברת, אנחנו כבר לא מפחדים מזה. אנחנו, כן. אבל אני חושב שהימים האלה לא ייראו, וזה החשש של כולם, כמו שהם נראו בשנים האחרונות. אותם אנשים במחנה השני שאומרים, אנחנו לא פחות ציוניים, לא פחות אוהבי הארץ, וצריך לומר שאלה שעברו את המסלולים שעברו, צריך הרבה מוטיבציה. אתה לא יכול להיות חסר איזשהו חוש או תחושה פטריוטית כדי לשרוד את המסלולים האלה ולאורך שנים לשרת בהם. אלה לא מסלולים קלים שבוחרים אותם רק למען יוקרה ופתיחת דלתות בשוק האזרחי. מה עובר על חברה? איפה הקו הזה שאנחנו פספסנו כנראה, שאנשים כאלה שבכל זאת בחרו במסלולים כאלה לא פשוטים, והקריבו מעצמם, וכל טייס שעולה לטיסה מסכן את עצמו בעצם העלייה לטיסה. ועדיין אמירות כאלה ומחאה כזו ואנרכיזם כזה, ובאמת כמו שאתה אומר, חציית קווים אדומים, כי מה קורה בחברה שאתה יודע לזהות כמומחה? עכשיו אנחנו צריכים להיכנס, זה אתה צריך לעשות רעיונות נפרדים איתי. אנחנו צריכים להיכנס, כן, לא, אני אגיד לך את זה בצורה כללית. קודם כל, כל האנשים האלה, שגם כולל הטייסים, יש איזשהו מסר או איזשהם רעיונות שמסתובבים בחלל האוויר, שאומרים להם שהם מבצעים דברים טובים שהם עושים את הדברים האלה. זה כאן יש רוח האליטות, מה שאני קורא לזה, ש... השדר הוא שהם עושים דברים טובים בכל הדברים האלה. עכשיו, מה גורם לשבר הזה? בשבר הזה יש, הבעיה היסודית הישראלית היא בעיה של זהות. אני חוקר לאומיות ישראלית, ואני אומר לך, לא כמומחה, אלא כאלה, אני פשוט שמתעסק בזה. הבעיה העיקרית שלנו זה היעדרה של זהות לאומית, שהיא קשורה לכל מה שאנחנו מדברים. אנחנו חושבים, אני אתן לך את זה על קצה המזלג. אנחנו טוענים, אנחנו הצד שלי, הצד שלך במובן מסוים, טוענים שאנחנו רוצים להחזיר את הדמוקרטיה לעם, נכון? עכשיו אני שואל אותך אורנה, אני מראיין אותך, לאיזה עם את רוצה להחזיר את הדמוקרטיה? קשה לי לענות לך, כי העם שלי קצת נראה אחרת ממה שחשבתי. לא, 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 את רצה לפילוסופיה, מה יש לו שם לעם שלך? עם ישראל? עם ישראל? את רוצה להחזיר את הדמוקרטיה לעם ישראל? יש לך עם אחר? מי זה עם ישראל? עם היהודי, את מתכוונת. אני מבינה. כלומר, את רוצה להסיס את הדמוקרטיה לעם היהודי? את רצינית? תגידי לי, העם היהודי תומך ברפורמה? אני מבינה לאן אתה חותר. המורכבות וחוסרה... אני חותר בדברי כפירה, אורנה. את לא תרצי לרעיין אותי עוד מעט. אבל זה לב הבעיה. את רואה, את חושבת שאת מאוחדת על איזה לאומיות, שאת לאומית, אבל את לא לאומית. אין לך עם. לעם שלך אין שם, והאליטות שלך, אוקיי, את כבר סותר, את כבר... לא, אני לא רוצה להיכנס למקום התיאולוגי, אני לא רוצה להיכנס בכוונה. איזה תיאולוגי? זה לא תיאולוגי. את תיאולוגית, אני לא תיאולוגית. את מדברת על עם תיאולוגי. אני מדבר איתך על עם ממשי. ואת, ולא, אני לא אניח לך, לא תברכי כל כך בקלות. הסיבה שאת רואה את ההתייחסות הזאת לעם, היא בדיוק שהעם הוא תיאולוגי והוא לא עם אמיתי.
אז אם תרצי אחרי דברי הכפירה האלה עוד לראיין אותי, אני אשמח לדבר איתך יותר מזה על זה. אז אנחנו נקבע את זה לשיחה אחרת באמת. אבל זה בחינה עבורך, את תחזרי אליי, את לא תברכי עכשיו, כן? אחרת אני אפרסם עלייך פוסט. אני לא אברח. דוקטור משה ברנט, חוקר לאומיות ישראלית ותולדות הציונות, תודה רבה על השיחה הזו, על כל חלקיה. תודה לך אורני. תודה רבה.